בוקר טוב, רות, מה שלומך? אני בסדר, תודה. יופי. אני אתחיל איתך עם קצת תרגילים של עוררות. אנחנו נתחיל באיזשהו חימום שהוא יותר דינמי, בסדר? בסדר. ואנחנו נמסור את הכדור במספר וריאציות, ואת תחזירי לי בחזרה. אז אנחנו מתחילים במסירת חזה, כשהידיים צמודות לבית החזה, ליישר את הידיים ולמסור אליי. נהדר, נשימה, ככה להיות משוחררת. טוב מאוד. שלב הבא שלנו, אנחנו נעבור למסירה עם יד אחת, אוקיי? ואת תופסת עם שתי ידיים ומחזירה לי ביד אחת. נפלא. עם יד ימין. טוב מאוד, יד שנייה ככה קצת קשה, אבל בואי תנסי, אוקיי? עם יד שמאל, גם אם זה קשה, כמה שאת מצליחה, מסירה עם יד אחת. אז בואו נתחיל עם יד שמאל. אנחנו לא מבטרים, דווקא אנחנו רוצים לאמן את המקום, נכון? אנחנו עוברים רות חזרה למסירה דרך הרצפה. אנחנו מנסים לזרוק את הכדור לאמצע, ככה כמה שיותר קרוב אליי. נשימה עמוקה. ולעצור. שלב הבא אנחנו עוברים לחימום של הרגליים בעזרת הכדור. אנחנו נתחיל באיזשהו תרגילי כדורגל, מה שנקרא. את מוסרת לי דבר ראשון 6 מסירות עם רגל ימין. ככה לנסות להמשיך את התנועה וליישר את הרגל כמה שיותר. נעבור לרגל שמאל, בבקשה. אולי יש הבדלים בין הרגליים, אבל זה חלק מהעניין, שאנחנו מתרגלים את שני הצדדים. תרגיל הבא, אנחנו נעבור לתרגילי מתיחות ב3 מישורים. נתחיל בכך שהידיים יהיו למעלה, כמה שיותר גבוה מעל הראש, ומתיחה במישור הצידי, כמה שאת מצליחה להגיע, ממש להקפיד על כך שלא נטה את הגוף לא קדימה ולא אחורה, לאט לאט משחררת את הידיים. נעבור עכשיו למתיחה במישור האופקי, קצת חילוץ של חוליות הגב, ידיים קדימה, נטה את הגוף, נביט לכיוון הכדור, נגיע כמה שיותר לאחור, וחזרה לצד שני. ייתכנו הבדלים בגמישות בין שתי הצדדים. נבצע תנועה של סחיטה של עמוד השדרה, ולאט לאט משחררת את הידיים. יפה מאוד. נעבור למתיחה קדמית במישור החזיתי. המטרה היא שנפגיש את הכדורים ו... נחזור בחזרה, ידיים נשארות למעלה, ולהגיע עד אליי, עוד, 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 אני מתרחקת, ולחזור בחזרה. לשמור על גב ישר, אבל להטות אותו קדימה, לנשוף, וחזרה. לעצור, לשחרר את הידיים, ואנחנו סיימנו את החימום והמתיחות של הגב במישורים השונים. נעבור עכשיו לחלק של חימום, מפלג גוף עליון לפלג גוף יותר תחתון. נתחיל מהראש, אחרי זה נעבור לכתפיים, ואחרי זה לשורשי כף היד. נתחיל במתיחה צווארית 180 מעלות, דרך בית החזה, מביטים הצידה, למטה לכיוון הרצפה, וחזרה לצד שני. ירידה וחזרה לכתף. שוב, ירידה. וחזרה לכתף. שלב הבא שלנו, נעבור למתיחות של מפרק הכתף, הידיים ישרות, סיבובי כתפיים לאחור, נשימה מלווה את התנועה, אפשר גם לסובב לפנים את הכתפיים, להגיע כמה שיותר בצמוד לאוזניים, לרדת. נעבור למתיחה של שורשי כף היד, את מצמידה. את המרפקים למותניים, ומסובבת רק את שורש כף היד בתנועה סיבובית. נהדר. ונסובב כלפי פנים. חשוב לחמם את המפרקים לפני שאנחנו עובדים על תרגילי כוח. לשחרר ולעצור. נעבור לחימום של פלג גוף תחתון. נתחיל בעבודה על מפרק הירך. נתחיל בסיבוב חיצוני. של הרגל, סיבוב גדול, כמה שיותר, סיבוב כלפי פנים, נכון מאוד, תנועה מעגלית, רחבה וגדולה, נשחרר, נעבור לרגל שנייה, בבקשה, סיבוב גדול,
לאט לאט וכלפי פנים, ככה כמה חזרות, לעצור ולשחרר רגליים. נעבור לכפיפה ופשיטה של שורש כף הרגל. טוב, מאוד חשוב מאוד למתוח את מפרק הקרסול, ככה כמה חזרות. טוב מאוד, כפיפה ופשיטה. ונעבור לרגל שנייה, בבקשה, נרים את הרגל, כפיפה ופשיטה. ככה כמה חזרות, ולאט לאט לשחרר ולעצור. אנחנו עוברים לחימום פלא גוף תחתון, חימום שהוא ככה קצת יותר זריז ומהיר, חשוב לחמם את המפרקים לפני שאנחנו עוברים לתרגילי כוח וחיזוק, להרים ולהוריד רגל רגל, עבודה על מפרק הירך ולעצור מנוחה. נעבור לחימום של מפרק הברך, חימום שהוא יותר דינמי ומהיר, נתחיל ליישר רגל רגל כלפי מעלה, עבודה רק מהברך, כפיפה ופשיטה, עוד מספר חזרות, 2, 1 ולעצור, 2. עכשיו עוברים למספר תרגילים לחיזוק פלא גוף תחתון. התרגילים אנחנו נעשה באמצעות אמצעי עזר הגומיית כושר. נעבוד דבר ראשון על חיזוק הירך הקדמית, כאשר נשים את הגומיה מתחת לכף הרגל, מרפקים צמודים וליישר את הרגל קדימה ולחזור חזרה לבית החזה, נושפת וחוזרת חזרה אלייך. עכשיו את צריכה באמת להרגיש שיש התנגדות מספיקה מהגומיה. אם אין מספיק התנגדות, את יכולה לבצע אחיזה שהיא יותר צרה קצת, זאת אומרת קצת לעצר את האחיזה. וכל פעם כשאת במאמץ, את מוציאה אוויר, ובחזרה לוקחת. ולאט לאט עוצרת. נעבור לרגל שנייה, בבקשה. נאזן בין הרגליים. להשתדל לא לנעול את הרגל, זאת אומרת לא לנעול אותה. בבת אחת, כדי לא לפגוע במפרק הברך. הירך הקדמית אחראית על הרבה הרבה פעולות ביום יום, כמו עלייה במדרגות, כמו הליכה, כמו קימה וישיבה. לכן אנחנו בחרנו לחזק את השריר הזה. ואישור, להוריד ולהוציא את הגומיה, לשחרר רגליים. עוד עכשיו אנחנו עוברים לחיזוק שריר התאומים, האזור האחורי. אנחנו נשים את הגומיה עם דגש שהגומיה תהיה על אזור קרית כף הרגל. ניישר את הרגל עד הסוף, מרפקים צמודים. עכשיו ניתן לנעול את הברך. מה שאנחנו מבצעים זה תנועה של כפיפה ופשיטה של שורש כף הרגל. חשוב לעבוד על טווחי התנועה של שורש כף הרגל, כי זה עוזר בעצם להליכה. אם הטווחים הם יותר קצרים, אנחנו לא יכולים בעצם ללכת, וזה בעצם מסייע לנו. בנוסף זה טוב גם נגד נקיים חוזרים, שלא יהיה לנו איזושהי תנועה של נקייה, אנחנו יכולים בעצם לחזק את האזור הזה, ולאט לאט לעצור, לשחרר. נעבור לרגל שנייה, נשים את הגומיה על האזור של קרית כף הרגל, נכון? ניישר את הרגל לפנים, כמה שניתן, יופי. ונבצע, המרפקים צמודים, ונבצע תנועה שוב של כפיפה ופשיטה, כמה שהטווח תנועה מאפשר. לאט לאט נוציא את הגומיה ונעצור. אפשרות נוספת לתרגיל זה להוסיף כדור, כך שאת תוכלי לבצע את התנועה עם טווחי תנועה שהם יותר גדולים. אז אני שמה לך את הכדור כמטרה, את מחכה 3 שניות מול את הכדור, וחזרה מחזירה אלייך. ואנחנו רואים באמת שעכשיו יש לך טווח תנועה יותר גדול, אפילו בלי ששמת לב. שוב ללחוץ, 2, 3, ולהרפות. טוב מאוד, להוציא. רגל שנייה, אותו דבר. שוב, את לוחצת 3 שניות, וחוזרת אלייך. שוב, למעוך חזק חזק את הכדור ולחזור בחזרה.
לשחרר. טוב מאוד, לעצור. הרגול הבא, רות, זה עבודה על השרירים המרחיקים, החיצוניים. היה לנו חשוב לנו בעצם לחזק את כל השרירים שברגליים, על מנת שיהיה איזון. אז אנחנו מתחילים לשים את הגומיה מתחת לברכיים. קחי בבקשה את הגומיה. יפה. קושרים קשר אחד סביב הרגליים, כמו קשר ראשון בנעליים, ומצמידים את הרגליים כמה שיותר קרוב. נתחיל בפתיחה וסגירה של הרגליים, כאשר אם יש הרגשה שדרגת הקושי היא גבוהה, ניתן להרפות מעט את הגומיה, ואז יותר קל לפתוח ולסגור את הרגליים. לעומת זאת, אם זה קל לך, אפשר להדק חזק את האחיזה, ולפתוח, לחכות קצת, ואז לחזור בחזרה. זה גם עבודה חשובה על הנושא של בניית עצם, עצם צוואר הירך, שאנחנו יודעים שיש שם ככה דלדול של הסידן. פעם אחרונה, ולשחרר את הרגליים. נעצור. רות, בגלל שאמרנו שאנחנו צריכים לעבוד על כל שרירי הרגליים, עכשיו אנחנו עובדים על הירך האחורית. שימי לב איך אנחנו נבצע את זה. מה שאת עושה, את מיישרת את הרגל אליי, ואני מלפפת את הגומיה כך. מה שאת צריכה לבצע זה לקפל את הרגל לכיוון הרצפה והכיסא, עוד, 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 כמה שיותר אלייך, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. עד שאת מגיעה לאזור של הכיסא, ושוב מיישרת את הרגל חזרה למעלה. הבנת? אני מהווה את ההתנגדות. שוב, כיפול, הרגל כל הזמן באוויר, עוד יותר אלייך, וחזרה לעלות, לא בבת אחת. הקצב צריך להיות מאוד איטי. אגב, גם כשאנחנו רוצים בעצם לחזק את אזור הברכיים, כשיש הרבה פעמים בעיות של שחיקה באזור הברך, רצוי מאוד לעבוד על כל החיזוק של התרגילים סביב רצועות הברך. נעבור לרגל שנייה, נשים את הגומיה מתחת לאזור הקרסול, נצליב את הגומיה, כפיפה ופשיטה של הרגל חזרה. נכון מאוד. להוציא אוויר כאשר את בדיוק, מתאמצת ולקחת בחזרה. יפה. חזרה איטית. עבודה נכונה. פעם אחרונה. ולעצור מנוחה. התרגול הבא שלנו זה התרגול עם בעזרת כדור, ואנחנו נחזק את השרירים המקרבים, הפנימיים של הירך. נשים את הכדור בין הרגליים, באזור שקרוב יותר לברכיים, כלומר לא אחורה, אלא קצת יותר קדימה, נכון מאוד. אפשר לבצע את התרגול עם גב זקוף או להישען, יש שתי אפשרויות. יותר קל כמובן זה להישען, ואם את רוצה לחזק את שרירי הגב, אז את יכולה מעט להתקדם, אז אנחנו משיגים עוד משהו. ואנחנו מתחילים בלחיצה חזקה, למעוך חזק את הכדור, ולאט לאט להרפות. נשיפה ולשחרר. נושא חשוב פה שאפשר לשים דגש עליו בזמן התרגול, זה חיזוק השרירים הטבעתיים, והכוונה היא לכווץ את השרירים, כאילו אנחנו מתאפקים לשירותים בזמן זה שאנחנו לוחצים את הכדור, ולאט להרפות. שוב, לכווץ ולאט לשחרר. רות, התרגול הבא בעצם זה עבודה על נושא של מעברים, על נושא של קימה וישיבה, על מנת להקל עלייך. חשוב מאוד לתרגל כמה שיותר חזרות. מה שאנחנו מבצעים זה כך, אנחנו נשענים על השולחן על מנת שיהיה לנו יותר קל בעצם לקום, מעבירים את קו הכובד לפנים, עולים בקצב איתי, נשענים, ממש מרגישים שהידיים גם עובדות, ו חוזרים לאט לאט בקצב איטי למטה. חשוב שהרגליים יהיו בפיסוק קל על מנת שלא יהיה לחץ על הברכיים. בסדר? ושוב, אני קמה, קדימה, מזדקפת וחזרה כופפת את הברכיים ויושבת בקצב איטי.
עכשיו אני רוצה שאת תבצעי את התרגול, כאשר המטרה היא שוב להעביר משקל גוף קדימה. אני פה על מנת לסייע, אני אתמוך בך מאחורה, על מנת שתרדי לאט ותעלי לאט. אני אכתיב לך את הקצב. בבקשה, לעלות. ולאט לאט להישען כמעט על היד שלי, ולחזור. טוב מאוד, לאט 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 לאט, עלייה. לאט לאט לשבת. טוב מאוד. חזרה, קימה. המרווח בין הרגליים זה על מנת להקל על הברכיים, אז את יכולה לפסק מעט את הרגליים כשאת מבצעת, זאת אומרת שעמדת המוצא תהיה קצת יותר בפיסוק. לקום ולאט לשבת ולעצור. רות, התרגול הבא שלנו זה חיזוק של שרירי הירך, תרגול בעמידה. עשינו עד עכשיו הרבה ישיבה, חשוב לחזק את הרגליים, שוב את הפלג גוף תחתון, אבל בעמידה, זה גם עובד קצת על שיווי משקל. אנחנו מתחילים בכך שאנחנו עומדות, תכף את תעשי, אני אדגים לך, נשענות על השולחן, אצבעות הרגליים נוטות כלפי חוץ, וכפיפה של הרגליים, וחזרה. את יכולה להישען מעט קדימה, שתרגישי יותר יציבה ובטוחה. שוב, ירידה איטית, וחזרה להתרומם. עכשיו את תבצעי את התרגול לאט לאט, פיסוק בין הרגליים, אצבעות הרגליים מצביעות כלפי חוץ, שוב, ירידה קצת לאחור וחזרה איטית. כפיפה קלה כמעט לשבת, אבל לא לשבת, וחזרה. טוב מאוד, להמשיך הלאה. לחכות איזה שנייה, ככה באזור שאת מרגישה את החיזוק, ולעלות. אפשר לשעות ככה קצת, ואז לעלות למעלה. כפיפה, מבט לפנים, לעצור, לאט לאט, לשבת חזרה. יופי, תודה רבה. רות, נעבור עכשיו לתרגילי חיזוק לפלג גוף עליון. עד עכשיו עבדנו על הגפיים התחתונות, צריך גם לחזק את האזור העליון. אנחנו נתחיל בכך שהמרפקים יהיו לצדדים, הכתפיים משוחררות. נתחיל בלחיצה ונמעה חזק את הכדור, נשאה ונרפה. זה חשוב גם לחיזוק שורש כף היד, לנושא של בניית עצם. חשוב לחזק גם את הפלג גוף עליון, כי לעתים אנחנו בעצם צריכים להתאמך ולעזר בידיים בכל מיני פעולות יומיומיות שלנו, לכן אנחנו גם מחזקים את הזרועות. ולעצור, לשחרר. נעבור עכשיו לחיזוק פלא גוף עליון, לחיזוק שרירי הגב, ועבודה ככה קצת של הגמשה, של חגורת הכתפיים. אז אנחנו מתחילים, מעלים ידיים, מותחים את הגומיה כמה שניתן מעל הראש, וחזרה יורדים למטה. ושוב, עלייה ומתיחה של הגומייה כמה שיותר מעל הראש. ככל שאת מחזיקה יותר רחב, דרגת הקושי יותר נמוכה, ואם את תחזיק קצת יותר צר את הגומייה, אז את תרגישי יותר. אם זה קצת קשה לך, את יכולה רק לעלות בלי למשוך את הגומייה, לעצור מנוחה. עוד תרגול הבא, ואחרון לחיזוק פלא גוף עליון, נשים את הגומיה מאחורי הגב, מתחת לבתי השכי באופן הבא. אז בבקשה, תשימי את הגומיה. נכון? נתחיל, רות. בכך שאנחנו מיישרות את הידיים קדימה, גוף זקוף, וחוזרים חזרה. מוציאים אוויר, נשיפה, חזרה. וקדימה, אישור של הידיים להגיע אליי, להגיע אליי עם הידיים. לא עם הגוף, רק עם הידיים, ולחזור חזרה אלייך לבית החזה. ושוב, חיזוק של הזרוע האחורית, גוף זקוף, התנועה היא רק מהידיים, וזה חשוב לתרגל. ישר, ולאט לאט להרפות, ולעצור. טוב, אנחנו מתרגלים תרגיל שיפור שיווי משקל. בישיבה. אם קשה לנו לעשות תרגילים בעמידה, נעשה בישיבה. אנחנו ישבנו על כיסא יציב, ישבנו על כרית,
ככה להגביר את התחושה של שיווי המשקל. התרגיל הראשון שלנו, בואי עם הגוף קצת קדימה, למטה, עשר כמה שניות, ולהתיישר. בסדר, עוד פעם אחת. ולהתיישר. ננוע קצת קדימה מהידיים, נשאר כמה שניות, ואחורה. עוד קצת קדימה, מורי, עוד קצת אליי, עוד אליי, עוד אליי. או, בדיוק, זה, ואחורה. אוקיי, עוד פעם אחת, בבקשה. קדימה עם הגוף, נשאר כמה שניות, ולחזור. מצוין. ידיים מצדי הגוף, בוא נכפוף לצד שמאל שלך, נעצור שנייה, ונתיישר. נכפוף, טוב מאוד, ונתיישר, נכפוף לצד שמאל שלך, ונתיישר, צד שני, ונתיישר. מצוין, נשאר לנו עוד חלק אחד לתרגיל הזה, בואו נשלב את האצבעות של הידיים, מצוין, ונפנה את כל הגוף אחורה, לצד שני. מסתובב עם כל הגוף, כמה שאפשר. יופי. עוד פעם אחת לכל כיוון. נסתובב לכל הכיוון, עד כמה שאפשר. או, בדיוק ככה להתגלגל עם הכרית. מצוין, בצד השני. עוד עד כן, נסתכל עדיין. מעולה, טוב מאוד. לעצור 2-3 שניות. מצוין, וסיימנו את התרגיל הראשון. בתרגיל הבא אנחנו מניחים את כף הרגל על כדור, כדור זיזים, כדור שקיבלתם אותו בערכה, ואנחנו לאט לאט מגלגלים את כף הרגל על פני הכדור עד לעקב, עוצרים שנייה ולאט לאט מגלגלים אחורה לכיוון כרית האצבעות. כל זה בשביל להגביר את התחושה של כף הרגל, דבר שיסייע לנו לשפר את שיווי המשקל, את התחושה של הרגל עם הקרקע ואת שיווי המשקל. כל זה, אנחנו עושים את זה עם גרביים, זה יותר נעים לנו, אם אפשר גם בלי גרביים, כל אחד יפי משהו מעדיף, איך שנוח, אם אנחנו... אפילו נעים התרגיל הזה. יופי, תודה. כשאנחנו מתרגילים סדרה של תרגילים בעמידה לשיפור שיווי משקל, חשוב לשמור על הבטיחות ועל ההדגשים של התרגיל. אנחנו עומדים בצד משטח יציב וחזק, כמו שולחן גבוה או שיש או כל כלי שמחזיק, ועומדים בתמיכה של יד אחת. עוברים לעמידת פסיעה, רגל אחת לפני רגל שנייה, מרחק של כמה סנטימטרים, ומעבירים את משקל הגוף קדימה, עולים על קצות האצבעות, עקבים באוויר ויורדים. ושוב, העברת משקל וחזרה. זה הקצב, עושים את זה מספר פעמים, עוד פעם אחת, ולהחליף כיוונים. אוקיי, בתרגיל הבא, נשפר את שיווי המשקל, נעמוד בעמידה ישרה, מול חפץ הוראית כבד, נחזיק בשתי ידיים, נתעמך, נעמוד בעמידת פיסוק, ונעביר משקל גוף קדימה אל האצבעות, נערים את העקבים, נוריד, נעלה קצת את האצבעות, ושוב, נעלה, מצוין, נוריד, אצבעות למעלה, נעלה שוב. שיהיה קצת שנייה או שתיים, ושוב. תודה רבה, אז זה היה מצוין. אנחנו ממשיכים בתרגילים של שיפור שיווי משקל, הפעם אנחנו עוברים לעמידה על רגל אחת, נשענים, מרים רק שאת הרגל טיפה באוויר, להחזיק כמה שניות, או, זו הרמה יפה, ולהוריד. אוקיי, יכול להחזיק יותר כמה שניות, עוד כמה שניות? יפה מאוד, ולהוריד. עושים את התרגיל מספר פעמים, ואז מחליפים כיוון לצד השני. ואנחנו תומכים ושומרים. עוד פעם אחת. נחזיק, נשנים ושומרים, וזהו. עם מורי, עם הכדור, בוא נתפוס, תתפוס את הכדור, בבקשה, ותתכופף ותגלגל את הכדור. תאמן רגלי הכיסא, בבקשה. מצוין. עוד פעם, בבקשה. אוקיי, ופעם אחרונה, נחזיק עם שתי ידיים, להתכופף. בסדר, בוא ננסה עם יד אחת, בוא נראה איך אנחנו מצליחים עם יד אחת. תחזיק את הכדור ביד אחת ותגלגל. טוב מאוד. עוד פעם עם יד ימין.
בסדר, ובוא נחליף ליד השנייה, בוא נראה אם אנחנו מצליחים עם יד שמאל. בסדר גמור, עוד פעם אחת עם יד שמאל בבקשה. מצוין, ואוקיי. בוא עכשיו נניח את כף הרגל, כף רגל ימין על הכדור, ונדחוף את הכדור בעזרת כף הרגל אל בין הקורות שלנו. והנה יש לנו עוד שער, ושוב. מצוין, עם הרגל השנייה בוא ננסה. בסדר, הכל גולים אצלך, הכל הבקעות. מצוין, עכשיו בוא נעשה עם שתי רגליים ביחד, תניח את הכדור בין שתי כפות הרגליים, תלחץ על הכדור בעזרת הרגליים ותגלגל בפנים, מעולה. ועוד פעם אחת, תודה רבה, זה היה מצוין. עם הכדור ביחד, בבקשה, אנחנו זורקים עם שתי ידיים ותופסים, מצוין, נתפוס, זורק ביד אחת ותופס בשתי ידיים. זורק ביד אחת ותופס בשתי ידיים. פעם אתה זורק בשמאל ופעם בימין. פעם ביד שמאל זורק ופעם בימין. להרים את הכדור מעבר לראש ולזרוק. לבין המשפחה. מצוין, אני מרים את הכדור וזורק לבין המשפחה. מצוין. ועכשיו בוא נזרוק את הכדור על הרצפה ונתפוס אותו. מעולה, עוד פעם אחת. בסדר, עכשיו אני מבקש לך להדוף את הכדור, לתת לו עדיפה מלמעלה, אני זרוק את הכדור. מצוין. מעולה, תודה רבה. אנחנו עושים תנועות חיקוי. אני עושה סדרה של תנועות עם הכדור, ואתה מנסה לחקות אותי. אני לא מסביר לך איך לעשות, אתה פשוט מסתכל עליי, ומה שאני עושה, משתדל לעשות את אותן תנועות בדיוק. לפנים, או, סיבוב ידיים לפנים. יד שנייה, סיבוב לפנים. לפנים, אחורה. עושים תרגילי הרפייה והתרגעות, אנחנו מניחים בזהירות את הכדור בין הגב לבין משענת הכיסא ונשענים עליו. ואחר כך אנחנו מבצעים סדרה של תרגילים להרפייה והתרגעות. בישיבה, אנחנו קצת לוחצים על הכדור ומרפים, קצת עם הגוף קדימה, ללחוץ עם הגב על הכדור ולפנים, ושוב נשען על הכדור, נלחץ עליו קצת קדימה, נוכל קצת להזיץ טיפה שמאלה וטיפה ימינה גם כן, מצד לצד, קצת שמאל, קצת ימין, זה נעים, זה מרפא את הגב, תוך כדי הישענות. בואו נעבור לסדרה של תרגילי הרפייה, נרים את הידיים ביחד, ניקח אוויר, פה פתוח, נוריד את הידיים וננשוף. ותוך כדי קחת הרבה אוויר, לחכות שנייה, להוריד ולנשוף. ולשוט התנועה של פתיחה וסיבוב ידיים. אוויר, לקחת אוויר ולהוציא. לקחה. ידיים ופתיחה. מצוין, נניח את הידיים מעל הברכיים. קצת נעשה תנועות קטנות עם הצוואר. קצת סיבובי צוואר. לאט לאט, סיבוב. ונעצור. תודה. אנחנו עושים ניסוי בעזרת הכדור זיזים. בוא נניח בבקשה את הכדור על הכתף.
ויהיה תנועות איטיות, נתחיל לעשות את הכתף ואת הזרוע בעזרת הכדור בתנועות סיביות, איטיות, לכיוון המרפק ולכיוון כף היד, נמשיך. זה נעים, זה מרגיע, זה משחרר. כשהגענו למטה, נחליף לצד השני, כדור ביד השב, ונניח את הכדור על ה... כן? אותו דבר. לכיוון כף היד. תנועות איסיות, אפשר לעשות על הבגד או מתחת לבגד לפי הנוחות שאנחנו רוצים. בואו נניח את הכדור עכשיו, את הכדור על הרגל, פה מפזור מפרק הירך, ונתחיל לגלגל לכיוון, לעשות את השריר של הירך הקדמי לכיוון הברך. נגיע קרוב לברך, אבל לא על הברך עצמה, ונחזור חזרה. אוקיי, ואותו דבר לרגל השנייה. וככה אנחנו יכולים לעשות כל מיני חלקים של הגוף. אפשר גם להגיע לרגל התחתונה, לשרירי השוק. לכל מקום שאתם מרגישים שזה טוב לכם ונעים. אוקיי, תודה. ובסיום, בן המשפחה קם, דופס את הכדור ומעשה לבן המשפחה את הזה. אתה יכול להישאל, להרגיש רגוע. אנחנו מריחים יד אחת על הכתף ויד שנייה... על האזור של העורף האחורי, מתחילים מאזור העורף לכיוון הגב העליון ובתנועות איטיות, סיביביות, יורדים למטה. גם בן המשפחה יכול לכוון אותנו לאן להגיע, איפה יותר נעים לו, איפה הוא רוצה שיותר שנתמקד, לא להתבייש ולשאול מה נעים ומה טוב. אוקיי, טוב. אחרי ששיינו צד אחת, אנחנו גם עוברים לצד השני, משתדלים לא על עמוד השדרה עצמו, אלא משני הצדדים של עמוד השדרה, ותנועות סיבוביות, איטיות, ונעימות, ומרגיעות. בשעה טובה הגענו לשלב המסיים של השיעור, אנחנו ברגיעה, בנינוחות, מניחים את כפות הידיים, עוצמים את העיניים, מניחים מוזיקה נעימה ורגועה ברקע ונשארים ככה לשבת עם עיניים סגורות עוד כחצי דקה דקה, מנשים מנוחות, מנשים טוב, נושמים בצורה שנוח לנו. עיניים, סיימנו. איך אתה מרגיש? איך הרגשת? מה שלומך? נוח. נוח. תודה רבה על שיתוף הפעולה.